אני אף פעם לא אשכח, בתור מתבגר צעיר, אירוע טרגי שקרה. אישה צעירה, אישה, בת. נשמה יפה ואהובה על הקהילה שלנו, נקראה מאיתנו, והשאירה ילדים קטנים. אבל מה שאני זוכר מעל הכל עד היום הזה, זה משהו אפילו יותר חזק. מה שקרה אחר כך. איך בעלה, אמה, וילדיה גדלו להיות אנשים, עם כוחות על ממש. בדרך שקטה, צנועה. בעלה הצעיר, עם שיר שאומר שהאש לא יכולה להשמיד אותנו והמים לא יכולים לטבוע אותנו, מצא את ההחלטיות העמוקה הזו. זה מגיע מאמונה עמוקה, מקשר עמוק, שבו האור שלך חזק יותר מכל חשיכה בעולם סביבך. ובעזרת הכוח הזה, הוא שאר בני המשפחה בנו. ומילאו את ההצהרה החזקה הזו מהתנ"ך. זה אומר, כשסבלו העם היהודי במצרים, והן סבלו ונרדפו, במידה ישירה לכך, הם שגשגו ופרחו. מאיפה הכוח הזה? חנוכה מלמד. אורות החנוכה מאוד מיוחדים. מתי אנחנו מדליקים אותם? אנחנו מדליקים את הלהבות בערב, לא בבוקר. ואנחנו בדלת, פונים החוצה. במיוחד כשמתחיל להחשיך. ופונים לעולם החשוך שם בחוץ. כי יש אור, זה אור. אור חזק. בעצם, המנורה במקדש הודלקה בבוקר, ובתוך המקדש. זה לא היה כלפי חוץ. אבל חנוכה זה אור אפילו יותר עמוק, אור שיכול להביס את החשיכה. ואותו אור אף פעם לא יכול להיכחד, כי אור שמעולם לא יתמודד עם אתגר, אתה לא יודע מה יקרה, חס וחלילה. אבל אור שהתמודד עם אתגר ויצא חזק יותר, אתם יודעים, זה אור שנשאר לנצח. והרמב"ן הגדול כותב הנרות והמנורות במקדש, לצערנו כבוא, למרות שהם נקראו נר תמיד, אור נצחי. אבל האנר סלולו, הלהבות האלה שאנו מדליקים בחנוכה, לעולם, אין פתלן, להלן, לעולם לא יחבו. אז מה שאתם רואים זה את הכוח שיש. הרוח שבתוכנו, כל אחד מאיתנו פוטנציאלית כמו שקית תה, אתה לא יודע כמה אתה חזק עד שאתה שם אותה במים חמים. ההתמדה, הקביעות, הנחישות, הסיבולת והביטחון והכבוד, אפילו תחת לחץ, מביאים לידי ביטוי כוחות גדולים יותר מכל אחד מאיתנו. לא היינו צריכים להתמודד עם זה לעולם, אבל קל אחד בחיים שלנו ייתקל לפעמים במכשול. נפגוש מצבים שקשים, ואז תראה ממה אתה עשוי, ודע שיש לך את זה בתוכך. פנו לאחרים, אנחנו לא מוותרים, אנחנו לא מתייאשים, אנחנו לא נשנאים. לחזקים. אז אולי אנחנו לא מבינים למה המכשולים האלה קורים, אבל אנחנו כן מבינים שהם מביאים לידי ביטוי כוחות גדולים יותר מכל אחד מאיתנו. שנזכה רק לאור בחיינו, אבל כשיש רגע של חושך, תזכרו את המסר של חנוכה, תזכרו מה הלהבות מלמדות אותנו.
שהאור שלך חזק יותר מכל חושך. חג חנוכה שמח.